אהלן, בוקר טוב, יום רביעי היום. מעניין איך שומעים, אני כרגע בצילומים לרומס, למקלט, ועכשיו אנחנו הולכים, מצלמה מיוצבת על רוני, מצלם פה צביעות בבית שמש. היום יהיה יום קצת מטופח, אני התחלתי פה מבית שמש, אחרי זה אני ממשיך לתל אביב, עוצר בכביש 6 בדרך, משם חוזר לרחובות, וכנראה ימשיך לרעננה, כל זה נרלט, ואחרי זה... אני ממשיך לצלם חתונה עם אדם שימשי. אז יאללה, חל. יאללה, אני עושה שעות רחפן אחרון עכשיו, של פה, של הזה. זה בעצם צינורות של חברת החשמל, שיביא לו מים או משהו כזה, או חברת המים. ואז ממשיכים לתל אביב. אני עושה רגע פה בכביש, אני צריך להעיף רחפן, לצלם את הכביש 6 עד שצילמתי את הצביעה. אז אני על הדרך עכשיו מצלם אותו פה. טוב, בעצם מה שעכשיו באתי לעשות זה לצלם את החניון בבניין אסותא ויליג' בתל אביב. נרלט צובעים אותו, ויהיה מגניב. אני נמצא כרגע במחולה בעצם, חלום שלי הרי לבנות בית ממחולות. זה שטח שבנוי מארבע מחולות, זה בעצם הגודל של הבית שלי בכללי, פשוט בשתי קומות. מבינים מה זה? זה ביפו, זה בנמל, וזה הולך להיות קניון מחולות. כל צהריים ואז ממשיכים לרחובות כמה לגזר לצלם איזה מכלית ענקית. וואו, איזה חלום זה. רגע, לא לקחתי ממנו את הפרטים שלו. שכחתי לקחת את הפרטים פה של הזה, של ההנדסאי. זהו. מה אוכל? לפה וקולה. מיכל ענק, ענק. כל זה ימלא בסולר וזה מניע את החברת חשמל. איזה. וואו, חם לי. יאללה, סיימתי. אנחנו תכלס כרגע נמצאים בחברת החשמל בתחנת גזר ליד נשר ברמלה, ונרלט צובעים את המיכלים האלה בפנים ובחוץ. יאללה, אני עכשיו יוצא לכיוון חוות רונית. יאללה, סיימנו, טוב, הביתה.